הם ממשיכים להפעיל אותי, לענות אותי עם כל הדברים שסיפרתי עליהם. אני בכל אופן משתדל לשמור על מצב רוח טוב, למרות שאני הרבה זמן ללא שינה, ועם זיזום עוצמתי בתוך המוח וכל שאר הדברים שתיארתי. עכשיו הם ממשיכים להפעיל את זה, גם בכל האופנים שסיפרתי שזה יעשה לי זיהומי חשמל, על דברים שאני מסתכל, בתגובה לדברים שאני מסתכל, ודברים שאני עושה, והם ממשיכים לסכן אותי בתאונת דרכים גם. ושלא יספרו מעשיות, זעזעות של גראס, של מרחואנה, של כל מיני סיפורים מעשיות. אני גראס מעשן מגיל 15 כל החיים. גראס לא עושה בזזז, מרחואנה לא עושה בזזז בתוך המוח ולא דקירות בעברי הגוף ואת כל שאר הדברים שאני מספר. מרחואנה זה בערך כמו כוס קפה מחוזק עם ניחוח מעודן, לא איזה קוקאין או איזה לא יודע מה שהופך את הבן אדם. זה כמו כוס קפה מחוזק עם ניחוח מעודן, משהו כזה בערך. זה חוקי בהרבה ארצות, בהולנד, בניו יורק, בכל מיני מדינות באירופה, גם בישראל. אם לא תופסים את הבן אדם עד 50 גרם 3 פעמים, אי אפשר להביא אותו בפני שופט. זאת אומרת, אם הוא נתפס עם 10 גרם, 20 גרם, אז זה משהו של בא וככה אפילו לא עוצרים אותו. או איזה משהו כזה, לא יודע. כאילו לא מקילים עם זה, לא מכבידים על זה, זה לא נחשב באמת למשהו מסוכן. לא עוצרים אנשים על זה, לא מעמידים אנשים למשפט על זה, אלא אם כן מדובר בכמויות של קילוגרמים וכאלה דברים. אז כאילו משהו שהוא חצי כשר אפשר להגיד. הייתה גם מפלגה עלי ירוק שהתמודדה לכנסת, בטח בשנים הקרובות גם אני מאמין שיעשו את זה חוקי, בתוך איזה 15 שנים אני מאמין שגם בישראל זה יהיה חוקי. אז שלא יספרו איזה מעשיות. זה לא איזה משהו שהופך את הבן אדם, שהוא מתחיל בדמיונות ומתחיל הזיות, זה לא כזה דבר. זה משהו שנותן קצת יותר טעם, יותר נחמד לאכול, יותר נחמד להזין למוזיקה, אבל זה לא שבן אדם מתחיל להיות עם הזיות וקשקושים וסיפורי מעשיות, זה לא. זה משהו מעודן, כמו שאמרתי, קפה עם ניחוח מעודן, שלא יספרו סיפורי מעשיות. ועוד פעם אני אומר, אני חוזר על כל הדברים שאמרתי, וחורה לי שאני שמעתי כמה סרטונים, אז חורה לי שאמרתי כל מיני מילים לא נעימות, אבל אני לא רוצה עכשיו, בגלל שיש הרבה סרטונים, אני לא רוצה עכשיו להתחיל לברור, זה כן להשאיר, זה למחוק, זה להשאיר, זה למחוק, זה להשאיר, כי בסוף מה שיקרה, זה, אני לא יודע, זה, אני סתם מתחיל להסתבך עם זה, אני משאיר את הדברים איך שהם, ואני מקווה שלאבא, אף על פי מה שהם עושים וכולי, אני אוכל להתבטא באופן נאה. באופן שיהיה נאה לאוזן, ולא באופן שיהיה חורה לאוזן. ואני גם תמיד מקפיד להיות מגולח וכולי וכולי ומסודר בבגדים, וכתוצאה מהדברים שהם מבצעים, אז כל הבית שלי נראה מוזנח, מלוכלך ומבולגן, שלא כרגלי. כל מי שמכיר אותי יודע כל